לראשונה מזה עשור ירידה שנתית במחירי הדירות. הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה מפרסמת לפני זמן קצר נתונים דרמטיים שמצביעים על שינוי מגמה בשוק הנדל"ן. איתנו בעניין הזה עדינה חכם, ערב טוב. ערב טוב. סגנית יושבת ראש חברת התיווך האנגלוסקסון. טוב, עד כמה הנתונים האלה באמת הם דרמה בשוק הנדל"ן? אז ראשית אני רוצה להרגיע, הייתי משתמשת שזה מרשים וזה בהחלט אתגר היה לייצב את המחירים. אז מה, השמחה שלנו מוקדמת מדי, את אומרת? ראשי הכל, 0.1 זה לא דרמטי. לא, אבל מדובר כאן באמת על נתונים של שנה שלמה, זה משהו שלא היה עשור, זה כן שינוי מגמה, אפשר לומר. זה מרשים, בהחלט מרשים, שראשית כל נעצרה עליית המחירים, כי הייתה עליית מחירים מטורפת בשנים האחרונות, ומשמח אותי שיש עצירה בעליית המחירים. עכשיו הנתון הזה של 0.1 הוא מדבר על סך הכל מחירים בארץ. יש מקומות שיש עלייה, יש מקומות שיש ירידה, אז גם את זה צריך לזכור. אבל יש עצירה של עליית המחירים וזה בהחלט מרשים ובהחלט ראוי לציון. אבל עלייה דרמטית קצת גדולה על זה. אוקיי, טוב, אנחנו לוקחים את זה. טוב, אבל את גם באמת מכירה את מה שקורה בשטח, כל העסקאות, איך זה באמת נראה שם, אז עד כמה המספרים האלה, הנתונים האלה, זה משהו שמרגישים באמת גם בשטח, בעסקאות? ראשית כל מרגישים כבר תקופה די ארוכה שיש ירידה במספר העסקאות, אנחנו גם יודעים זאת, לא רק מרגישים. כלומר, יותר קשה היום למכור דירה. כן, בהחלט. זאת אומרת, יש היצע ויש פחות ביקושים ממה שהיה בעבר, וזה משפיע כמובן על מספר העסקאות. אז זה משנה את השוק, זה הופך להיות שוק של קונים, זאת אומרת, הקונים הם יותר חזקים. המוכרים הם במצב שלא חוטפים את הדירות שלהם כפי שחטפו פעם. המוכרים נמצאים במקום, בכלל המשק נמצא במקום, רגע, זה עצירת מחירים, זה עליית מחירים, מה קורה פה? לוקח זמן עד שהאנשים, הלקוחות הקצה, הקונים והמוכרים, עד שהם בעצם... זהו, כי לא פחות משזה נדלן, זה גם באמת הרבה פסיכולוגיה, ואת מכירה ככה היטב את הקונה הישראלי הממוצע. להערכתך עכשיו עם המספרים האלה, שבאמת המגמה כאן כן מתהפכת, אנשים שחיכו על הגדר חודשים, אולי אפילו יותר מה עכשיו ירוצו לקנות דירה? לא חושבת שירוצו לקנות דירה, ראשית כל, כפי שציינו קודם, המספרים עדיין לא, זאת אומרת, זה מספרים די נמוכים. אז ימשיכו לחכות. אני, אם הייתי זוג צעיר, ואני לא, אז אני יודעת שאני לא צריכה למהר לקנות דירה. אני יודעת שהמחירים לא טסים כמו שטסו קודם, הם ממש טסו המחירים. אז אני אומרת, אוקיי, אני יכולה להיות רגועה, אני אקנה את הדירה בניחות, אני לא צריך למהר. אז יש ירידה, אבל ככה השמחה הייתה קצת מוקדמת. תודה רבה, עדינה חכם. גם לך.